במקום שיש מים, יש חיים. לאחר כיבוש החרמון ורמת הגולן במלחמת 67, ישראל מצאה את עצמה מעורבת בעסקי סקי. עם שלגי החרמון בבסיסה, מערכת ההשקיה של ישראל היא אחת המשוכללות ביותר בעולם. מהמסת שלגים, גשמים ואיסוף מים למרגלות הערים, דרך יובלים שולים, מי החרמון מתנגזים לנהר הירדן. זורם אל מימיה המתוקים והזקים כבדולח של הכנרת. לאחר שחצה את הימה המטהרת לאורך 20 קילומטרים, הירדן נשפך ממנה ונוסמי חיים אל ארץ חריבה וצמאה. מה הפלא שרבנים אומרים, אדוני ברא את שבעת הימים, אך על הכנרת תענוגו. מי שיצא מן הגליל, הירדן ממשיך במסלול מפותל שלאורכו מוסטים מימיו לתחנות שאיבה, צינורות, עמות מים ותעלות כדי להביא חיים לארץ חריבה. לאחר מסע בין יותר מ-300 קילומטרים, מעט ממי השלגים של החרמון זורמים אל המאגר הזה ויוצרים אדמה חקלאית עבור הקיבוץ הזה ליד באר שבע. במקום שיש מים, יש חיים. שמת. הארץ מצפון ועד דרום חוזרת לפוריותה משכבר. נשיא מצרים נאצר הייתה תביעתו להרחיק את כוח השלום של האום מסיני. זה היה בלא ספק הגורם להתלקחות מלחמת 67. על אף נחיתותו המספרית, גבר הצבא הישראלי על הכוחות המשולבים של מצרים, סוריה וירדן תוך 6 ימים קצרים. התגשמה. סיני, רמת הגולן, הגדה המערבית וירושלים העתיקה היו לשטח ישראלי באחד ממעשי הגבורה הצבאיים הגדולים בהיסטוריה.
ירושלים העתיקה נכבשה ונבואתו של זכריה התקיימה. הנה אנוכי שם את ירושלים, ספרה לכל העמים סביב, וגם על יהודה יהיה במצור על ירושלים. והיה ביום ההוא, אשים את ירושלים אבן מעמסה לכל העמים. כל עומסיה שרות יסרטו, ונאספו עליה כל גויי הארץ. ירושלים מהווה בעיה לשתי קבוצות. פסוק ב' מזהה את העמים סביב. ישראל, מדינות ערב. פסוק ג' מצהיר שהעיר היא אבן מעמסה לכל אומות תבל. העיר אשר בדד יושבת ובליבה חומה. פסוק ו' מגלה שבעקבות מלחמה בערבים, העמים סביב, ירושלים תשב במקומה היא, עוד תחתיה בירושלים. ביטוי סתום. ומה פירושו? ב-1948, כשירדן כבשה את העיר העתיקה, הכריזה ישראל על העיר החדשה כעל בירתה. אך בליבם ידעו הישראלים שירושלים התנכית עדיין בידי הערבים. כשירדן נכנסה למלחמת 67, תקפו הישראלים את העיר העתיקה בלהט דתי. עם כיבוש העיר העתיקה, ירושלים, בירת ישראל, עכשיו ישבה תחתיה. אפילו בירושלים התנכית. התגשמות מופלאה של נבואת זכריה. לשוק ולכיכר, שופר קורא בהבית. לא זו בלבד שנמנעה מיהודים גישה למקומות הקדושים בזמן הכיבוש הירדני, המקומות הקדושים חוללו בכוונה. אבנים קדושות שימשו כאבני מדרכה. מאז הניצחון ב-67, ישראל מעולם לא חוללה אתרים מקודשים לאסלאם. לערבים ולנוצרים יש גישה חופשית למקומות הקדושים. בין 1948 ו-1967 הרסה ירדן באורח שיטתי את הרובע היהודי בעיר העתיקה, החריבה בתי כנסת והשמידה כל ראיה לאופייה היהודי של ירושלים. בשנת 67 פתחה ממשלת ישראל בתוכנית בנייה שאפתנית. בתי הכנסת הישנים שוחזרו. הגדול שבהם החורבה נותר בחורבות, והקשת הזו נבנתה כמצבה לרשימה האינסופית של חילולי הקודש שסבל הרובע היהודי. משחזרה העיר העתיקה לידי ישראל, הוא שם קץ לחילולי הקודש הללו. הרובע היהודי המשוחזר הוא עדות מספקת לכך שירושלים לעולם לא תוחזר לאחר הכיבוש יוצא הדופן של בירת ישראל האמיתית במלחמת 67.